אני נראית סבבה. שלום, כאן אביטל כץ מהמרכז הישראלי לרפואה אינדיאנית. לכל אלה שחיכו וביקשו לראות את ההדגמה של עיסוי קוסמטי באבנים חמות וקרות, עיסוי פנים, הרי לפניכם. הכנתי פה שמן עיסוי, הכנתי פה שתי תמציות צמחים אהובות עליי לעיסוי פנים, שזה אחת מהן זה הדס והשני זה פלארגוניום. יש לי פה אבנים קרות, שאת האבנים הקרות נשאיר לסוף הטיפול. ושמן עיסוי. אני מתחילה עם מריחה של שמן עיסוי. את התמציות צמחים אני יכולה להוסיף לשמן עיסוי, כמו שמוסיפים שמנים אתרים, או אחרי המריחה להוסיף את השמן עיסוי לפי הצורך ולפי סוג האור ולהתאים לסוג האור. במקרה שלה אני משתמשת בשמן פלארגוניום כדי, את מריחה אותו? זה היה נהדר. כדי להעשיר את האור בלחות, להעביר כתמים, ושמן נהדר שנותן הרגשה של רענון בימים חמים. אני מתחילה את העיסוי עם האבנים העגולות. יש לנו בערכה 4 אבנים עגולות. המתקן מחמם לי את האבנים עד לטמפרטורה של 60 מעלות ושומר על חום יציב של האבנים למשך כל זמן הטיפול ויותר. אם אתה יכול להראות את המתקן? כן? אז הנה, המתקן, האבנים במתקן מחוממות על נר אחד ויחיד. אני יכולה להוסיף, אם אני מאוד ממהרת, אני יכולה להוסיף מים חמים. חם לך מדי? גם נתתי להם קצת להתקרר כדי להרגיל אותה בהדרגה לחום של האבנים. ככל שמתקדם הטיפול אני יכולה להשתמש באבנים יותר ויותר חמות גם באזורים הרגישים שלנו. ברגע שהאבנים קצת מתקררות ואני רוצה להגביר את החום, אז אני מחליפה אותם לאבנים חמות יותר. לכן חשוב שהמתקן ישמור על החום של האבנים לאורך לפחות זמן הטיפול. לכל אלה שחושבים שאפשר לחמם את האבנים במיקרוגל, זאת בדיוק הסיבה למה אי אפשר לחמם במיקרוגל, כי אני צריכה את התחלופה של האבנים במשך כל הטיפול. התחלתי עם אבנים פחות חמות, כדי שרוני תוכל להתרגל בהדרגה לחום, ועכשיו אני כבר יכולה להשתמש אפילו באבנים היותר חמות כדי ליצור אפקט של גיוץ. חם מדי? התנועות הן תנועות של ליפטינג. שמן הדס מועיל מאוד במקרה של סינוסיטיס, גודש באף. יש לי גם אפשרות למרוח אותו בעיקר באזורים של הסינוסים. פותח, בעדינות. פותח ומקל על הגודש במערות הפנים.
אין להשתמש בשמן הדף לנשים בהיריון, נשים שמתכננות הריון או נשים מניקות, ובילדים עד גיל 2. אני חייבת לטפל בה גם בצד שאתם לא רואים כל כך במצלמה. שוב, אני מתחילה בתנועות של ליפטינג. להחדיר אותו בצורה עדינה לתוך האור. כשאני עובדת בצורה נקודתית, אני עובדת בתנועות סיבוביות. כשאני עובדת על רוב הפנים או על הדקולטה, אני עובדת בצורה של ליפטינג, בצורה של מתיחה כלפי מעלה, כלפי הרכות. חם מדי? אני יכולה להשתמש בשמן הדף לאזורים שיש בהם קמטוטים כדי להחדיר את התמציות של הצמחים עמוק יותר ולהזרים דם. בערכה ניתן למצוא זוג אבנים שמגיעות בצורה של עינית, כמו העיניות הקוסמטיות. הנחת אבנים חמות מתחת לעיניים מועילה מאוד להעשרת האור בלחות, ומאפשרת החדרה של חומרים מזינים. בערכה ניתן למצוא אבנים גדולות יותר, אבני הנחה. את המיום של האור. בתוך כל ערכה מגיעים גם 4 אבנים קרות. את האבנים הקרות, מתחילת הטיפול אני יכולה להשאיר אותם פשוט או במים קרים או במי קרח, אפילו עם כמה קוביות קרח, או עם קרחונית, אם נוח לכם. שימוש באבנים קרות עוזר מאוד גם למקרים של קופרוז, כדי לחזק את הנימים הקפילריים. כל אחת יכולה לעשות עיסוי פנים לפי אורך הטיפול שהיא רגילה אליה. אני יודעת שיש קוסמטיקאיות שעושות שעושות עיסוי פנים במשך 20 דקות, חצי שעה, ויש כאלה שמספיק להם 10 דקות. בכל מקרה, העיסוי עם אבנים חמות וקרות הוא יעיל יותר מעיסוי אחר, ואתם יכולים להשתמש בשמנים שאתם רגילות אליהם ולהוסיף צמחים, מיצויים של צמחים לפי הצורך. עד כאן ההדגמה שלנו להיום, ועד ההדגמה הבאה אני מאחלת לכם המון הצלחה, אור ואהבה, ואשמח לשמוע את התגובות שלכם. אביטל כאן, רפואה אידיאלית. אתה צריך שלם, זה הכל עכשיו, מה שאמרתי זה הכל. איזה כיף. יאללה, אני אשאיר לכם את הבנות פעם.